אז מה קורה חברים? כאן ירבון, אנחנו בעוד סרטון חדש. והיום אנחנו הולכים לעשות את אתגר המצנח, המקוש הרנדומלי. זאת אומרת, המקוש שיוצא לי, אני בוחר רנדום, והמקוש שיוצא לי זה בעצם הצבע של הנשק שאני צריך להשתמש בו כל המשחק. אז הנה, כמו שאתם רואים, אנחנו לוחצים פה ועושים רנדום. ואיזה מסכינים מה שיוצא, אנחנו צריכים להשתמש בו. שמים את זה, ואנחנו עכשיו נעשה פליי. ולפי הצבע של המקוש, אנחנו נצטרך את הצבע הזה. אני רק מזכיר שמי שלא נרשם לערוץ שירשם, ואל תשכחו לתת בלייק, ולהפעיל את הפעמון, ובלי לבזבז בזמן זמן. בואו נתחיל. אוקיי חברים, אז הפעם שלנו מקוש של נגרים, שזה בעצם אומר אפור. זאת אומרת שאנחנו צריכים לאסוף נשקים אפורים למשך כל המשחק. יאללה. אני נראה לי אלך ל... פה נראה לי, אז אני אלך לכיוון מיסטי ואני אראה עכשיו מיסטי, שמה שאני אלך לפה, כן, אני אלך לפה בדיוק, אני אותו. כן, נקווה שנצליח. בדרך כלל נשקים אפרום, תמיד אפשר ליצור אותך של המפה, אבל לא תמיד. או, מעולה, צדנו נשק כחול. זה? אה, איזה כיף לי. יאללה. אני מקווה שיהיה פה לוב טוב. או, נייס. יש לנו פה שבלנים. משהו אפור. לא, איזה באסה. בואו ניקח את הבוגי בום. ונראה מה יש לנו פה. טוב, את הנשק הזה אנחנו לא יכולים לאסוף. או, רימונים, זה גם אפור, אפשר לאסוף את זה. טוב, נקווה שנסתדר. אוקיי. מעולה, אוף בינתיים יש לנו רק שוטגן אפור. שזה נחמד, או, יש לנו פה תיבה. בואו נראה מה יצא לנו פה. וואט? איפה התיבה הזאת? אוקיי חברים, הנה התיבה. מין משהו אפור. נו באמת. זה באסה. טוב, בינתיים יש לנו רק שוטגן, אני מקווה שדי נסתדר עם השוטגן. כי וואי, הוא עשו לי לגן בנשקים, איזה באסה. אוקיי, עדיין אין לי AR, וזה לא טוב. זה לא טוב בכלל. שאין AR, אבל יש לנו שוטגן בינתיים. טוב, יודעים מה? בואו... נראה לי אנחנו נלך לפרוץ אנשים. כן. יאללה. יאללה. אוקיי, בואו נקווה שבבית הזה יש לנו AR או משהו כזה. למה? כי אני חייב AR או שוטגן. טוב, אני מבקשה שיש פה משהו. או, יש. יופי, יש פה. אוי, אין לי שילדים. אז לא. איזה באסה. אסור לי גם בזה לגעת, אוקיי. וואו, ואין לי גם שילדים. וואי, תקשיבו. חייב שילדים, אמא לי, יואו, אני מפחד. טוב, בוא נקווה שיש פה שילדים. בינתיים אנחנו מסתדרים די טוב. או, יופי, יש לנו פה SMG גם. לא. לא, איזה באסה. אנחנו לא יכולים לקחת את זה. נו. מבאס. טוב. שתיים שנייה יחסים שקים שאפשר להסתדר איתם. אוקיי. יש לנו פה שילדים. אוקיי. אוקיי. בסדר. מורה.
טוב, יש שם נשק סגול, זה פס שלא יכולתי לקחת אותו. פסה. מה זה היה? או יופי, יש! פאמאס. יופי, מעולה. בינתיים יש לנו די הרבה יריות. אני מקווה שיהיה בסדר. אוקיי, בוא... נלך לסוף עוד טיפה, נמצא איזה ביג או משהו כזה. תאמין, זה אתגר די קליל, כי נשקים אפורים זה לא בעיה למצוא, כי הם נמצאים בכל מקום. אוקיי, חברים. בואו נראה איפה הזום, ונלך... הנה, נראה לי אני אלך למיסטי, ואני קצת אבדוק אם יש שם אנשים, ואז אנחנו בעצם נחזור. אוקיי. אוקיי, אוקיי, אני שומע יריות. טוב, בוא נלך לפה. בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה. וואי, אימאלה, אימאלה. סקרד. נו, מאיפה היריות מגיעות? מה לא, זה בקצה של מיסטי. לא, אני אלך לשם. אנה. זה, מאיפה זה הגיע? נייס. למה לא רואה אותם? איפה הם? הנה! הנה אחד. אוקיי, יש לנו פה עסק. אוי, אוי, אימאלה. לא, חברים. לא! איזה באסה. איזה לייזר הוא דפק לי. וואי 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 וואי, איזה בסה. יואו יואו. אוקיי חברים, חזרנו, והפעם אנחנו מקוש בעצם מ-Save the World, שהוא בעצם מקוש ירוק. זאת אומרת, אנחנו צריכים לקחת נשקים ירוקים למשך כל המשחק. אוקיי, בואו נראה. תמיד נשקים אפוא ירוקים, זה די קל למצוא במפה, כי די אפשר למצוא אותם על ההתחלה. יאללה. אוקיי, בוא... יאללה, אני נדחת פה, ואז אני אלך לכיוון קרגי או לכיוון דומס, כי בטוח יש לנו משהו. אוקיי. בבקשה, נשק ירוק. נשקים ירוקים, זאת... לא, נשקים ירוקים זה די קל למצוא. אוקיי, נקווה. יואו, איזה מגניב. יואו, אני רואה פה נשק, מה זה? לא, זה נכון. לא חשבתי שזה מכונית, חשבתי. לא, יש פה אפור, אין פה ירוק. נו, מה זה? לא... זה ירוק, אין פה ירוק. מה? הכל אפור? ייי! השגנו נשק ירוק. יופי, AR זה מעולה. טוב, אנחנו נצטרך לחצור. כמו שראיתם בפעם האחרונה שנחלנו מול בן אדם, אנשים החליטו להיות ריירדים. אוקיי, בואו נחצור פה. ונקווה שנמצא פה עוד משהו. לא, בזה מותר להשתמש. זה לא נחשב נשק. אוקיי, מה יש לנו פה? לא, זה סגול. בואו נראה, לא, לא. טוב, בואו נחצו לנו קצת, שיהיה לנו בניון. למה, צריך פה מיליון בניין. זה. ודמה, אני פשוט אמשיך להתקדם. וואט?
אוקיי חברים, אמשיך להתקדם. האמת רימונים אסור, זה אפור, אז אני אזרוק את זה. אוקיי, יש לנו בינתיים AR ונראה לי שדי אפשר להסתדר עם AR. אוקיי, זה נשק די טוב, ונראה לי שאני רוצה להסתדר. שוטגן, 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 שוטגן שיצא. יו, יו, אין, מה שאני מבקש אני מקבל, ראיתם? אין, אין. משחק אוהב אותי. ראיתם מה זה? ביקשתי שוטגן, קיבלתי שוטגן. אין. המשחק מקשיב לי. אוקיי, מטאטים מותר לקחת? נראה לי שמותר, גם מטאטים זה מותר. וואט? אוקיי חברים, מה זה היה עכשיו? אני לא מאמין. מה, הם עשו טימינג? לא, הם עשו טימינג? הם עושים... אני לא מאמין, הם עושים טימינג. טימינג. הם עושים פה טימינג. אני לא מאמין. טימינג. וואט. מה, אני שמתי סולו, איך שמתי דוז? מה? אוקיי, חברים, אני לא יודע מה קרה פה. זה מאוד מוזר. זה סולו או שהם עושים טימינג? סולו או שהם עושים טימינג? וואט? איך זה בדיוק בחר לי סקוואד? מה? אוקיי. זה באמת מוזר. אוקיי חברים, חזרנו ואנחנו בניסיון האחרון שלנו. והפעם יצא לנו מקוש סגול. ואנחנו בעצם צריכים לקחת נשקים סגולים. אוקיי, זה באמת הולך להיות קשוח וקשה. אני מקווה שנצליח למצוא נשקים כאלה במשחק. לא יודע מה יש לי רעיון, אני נלחת די בעיר פה, נראה לי אני נלחת ב... לא, לא, לא רעיון טוב. נראה אחד במיסט. כן. בטוח יש שם נשק, גם יש שם הרבה בתים, אז כאילו. בואו נראה, יודעים מה? בעצם אני נלחת בסלר קול. יותר קרוב, מיסט זה רחוק. יאב. בואו נלחת בסלרפי. וואי וואי, מלא תקשיבו לעשות. יו יו, נשק סגור על ההתחלה. חושבים שאני אעשה את זה. נשק סגור על ההתחלה. אם יצא פעם זה מעולה. אוקיי, אני לא רואה פה כלום בגלל הערפל הזה. אוקיי, בוא ניכנס לתחנת דלק ואני מקווה שיהיה שם איזה משהו. אוי ובוי, וולברין. אוי. סגול. לא. טוב, בוא נעוף מפה. יאללה, ביי. עפתי מפה. אימאלה. יו. אם עוד שנייה היה שם מישהו, עוד שנייה רג אותי. עמי נשק סגול. לא. איזה מבאס. לא, וזה גם עשו. אוי ובוי. אימאלה. יו, אימאלה, לא, אין לי עוד נשק. אפשר למצוא פה נשקים סגולים במשחק. זה קשה למצוא, זה סיוט למצוא. טוב, אני מקווה שאף אחד לא היה פה. אוי יופי, וגם יש לי פה מלא עץ. אז זה מעולה. אני מקווה שאף אחד לא היה פה. לא היו פה? לא היו פה, היו פה. לא, לא היו פה. אוקיי. אני מקווה שיש פה נשק. מה? תמיד הייתה פה תיבה, אני זוכר. ירוק. ירוק.
אוהו, הנה, יש פה טבעה. משהו סגול, אמן. סגול. תביא לי סגול. לא. אוקיי. לא. לא, זה לא תיבת. טוב, בוא נתפלל שיצא לנו פה נשק. סגול. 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 לא. איזה בסה. אין פה סגול רגע, אבל מותר לי לשדרג, נכון? כן, זה מותר לעשות. רגע, אז אם מותר לי לשדרג... בוא נשדרג את זה. בוא נראה, זה אפשר לשדרג. אני יודע, אני אשדרג את זה לזה. ואז... אוקיי, אני צריך עוד 100 מכל דבר. אוקיי, יש פה די הרבה עץ. נראה לי אני אחצוף פה קצת. נעשה לנו את ה-SMG קצת שיהיה. ונלך להתחיל להרוג אנשים. יופי, יש לנו מלא שילדים. אוקיי, חברים, חזרנו, וכמו שאתם רואים, אימא לי, יש עליי בן אדם. אוקיי. אימא לי. לא, לא! אימאלה, היה לו סקאר. היה לו סקאר אל. אימאלה. וואו. טירוף חושים. לא! לא! לא חברים, איזה בסה. טוב חברים, זה היה הסרטון שלנו להיום, מקווה שנהנתם. אני יודע שהסרטון יצא קצת ארוך, אבל לא נורא. אני מצטער על זה שהסרטון יצא קצת ארוך, אבל אשמח אם תצפו בו, זה מאוד יעזור לי. ואם אתם רוצים שאני אעשה עוד אתגרים כאלו, עוד אתגרים בפורטנייט, תכתבו לי בתגובות למטה. איזה אתגרים אתם רוצים שאני אעשה? אשמח אם תרשמו לי, ואם תרשמו לי, אולי אני אקח את האתגר של אחד מכם, ואעשה אותו בעצם. אני רק מזכיר שתירשמו לערוץ, לתת בלייק ולהפעיל את הפעמון ועד הסרטון הבא, יאללה ביי.